בואו תראו רגע, קשובים בבקשה. שנייה, לא לגעת בגדר. יש פה גם קבוצה מעלינו, אז אני לאט לאט מוריד את הווליום כדי לא להפריע. א', אני חייב להגיד, באופן אישי אני מתרגש. כי זה סיור שלא, לא, מאוד מאוד נדיר, בקיצור, שנותנים לאנשים להגיע לפה. שוב תודה לעמית ככה על, על הדחיפה. מאוד לא מובן מאליו שאנחנו עובדים במקום הזה. כמובן, תודה רבה לצבא שזרם עם, עם הרצונות שלנו. עכשיו, איפה אנחנו עומדים? בגב שלנו נמצא מוצב ציפורן. על מוצב ציפורן אני ארחיב ואדבר דווקא למעלה כשנהיה במוצב. ננצל את ההזדמנות פה לסיפור על קבר רבשי. מה רבשי עושה פה? אז שאלו אותי ישר, רק רגע, בבל, לא בבל. רבשי ורבינה היו חותמי התלמוד הבבלי. חותמי התלמוד הבבלי, זה אומר שהם לקחו... לקחו בעצם, לקחו את כל, לצורך העניין, הדיונים שהתקיימו בבתי המדרש בבבל, אם אני ככה מסכם את זה בצורה פשוטה, את כל הדיונים, זיקקו מה הכי נכון מביניהם, ואת כל הדברים האלה הכניסו לגמרות שאנחנו מכירים. לא מזמן ציינו את סיום הדף היומי, את השסה, את השס של התלמוד הבבלי. אז רבשי ורבינה חתומים שם בסוף על מה נכנס ומה לא נכנס. מסורות מימי הביניים מזהות את הקבר של רבשי במקום הזה. מי שחד עין כבר יוכל לזהות שרק רגע, יש פה את קבר רבשי, אבל יש פה בשלט משהו אחר. מר בר רבשי. אז כמו שאנחנו מכירים, רק להתרחק טיפה מהגדר, כמו שאנחנו מכירים מרחבי הארץ, בעיקר מאזור הגליל, יש לנו הרבה הרבה עניינים לגבי קברים, מה נכון, מה לא נכון, יש לנו קברים שמזוהים בכמה מקומות. הגיוני שרבשי קבור פה, והגיוני שהשם, הגיוני שגם מר בר רבשי קבור פה, והשם פשוט שובש לאורך השנים, ירד המר בר רב, ונשאר רק אשי או רק רבשי. אנחנו לא יודעים להגיד בדיוק, אבל מסורת מימי הביניים מייחסת את הקבר הזה לרבשי. לא רחוק מפה גם, אנחנו נמצא... רבשי אומר ברבשי... לרב אשי. מה זה? זה, שוב, עם השנים, אני מניח שאם נגיע לפה עוד 5 שנים, יהיה פה עוד שלט כבר. בסדר? מסורות הולכות ומתאבות ומשתנות. הסיפור רגע, נקרא לזה הסיפור הגיאופוליטי של המקום הזה, אנחנו נמצאים בפסגת הר שנן, זה הר הכי גבוה ברכס רמים, לכן גם המילה שנן, שננים זה בעצם דמויות מהפמליה העליונה של הקדוש ברוך הוא ושיננים, אתה יודע? אבל פה קוראים להר הר שנן, ואנחנו שוב בפסגה הגבוהה של רכס רמים. המקום פה בין 1985 לשנת 2000, יושב פה, צהל איפה יושב? בין 1982 לשנת 2000 איפה צהל נמצא? בצד הביטחון. בצד השני של הגדר, בעצם משני הצדדים, והמוצב שאתם רואים פה, מוצב ציפורן, לא נמצא פה. הוא נמצא שם. אבל שוב את הסיפור של המוצב נשאיר רגע פנימה. צהל יושב משני צידי הגדר, זה אומר שאנשים יכולים להגיע לפה בצורה בטוחה ולהתפלל במקום הזה. ואתם יודעים, גם ככל שהמקום הוא ככה יותר קשה להשגה, זה הופך אותו למקום שיותר רוצים להגיע אליו, כמו שאנחנו רואים פה היום. ככה זה עד שנת 2000. משנת 2000 צהל נסוג מלבנון והמצב הולך ומסתבך. כי מה שאנחנו רואים פה זה בעצם, אם תשימו לב, הקבר נמצא פה, ממש על הקבר, על הגמלון, עובר הגבול בין ישראל ללבנון. הגדר שאתם רואים פה לידי, זאת שאני צמוד אליה ממש, היא לא גדר גבול, היא גדר מערכת. גדר מערכת זה גדר שלוקחים בעצם ריזיקה, מקדמים אותה אלינו כדי שיהיה לנו עוד, קצת טווח פעילות, עוד קצת טווח על שמירה על אזרחים. אבל בשנת 2000 אנשים מגיעים לפה, ומהצד השני כבר לא עומדים חיילי צהל. מי עומד פה? חיזבאללה. ואנשי חיזבאללה עומדים פה ממש בצד השני של הגדר ומדברים איתם, אבל הדיבורים הופכים מהר מאוד להיות איומים על החיים. וכבר נהיה מסוכן להיות פה, כי שוב, כמו שאני עומד במרחק שלי ושלך, אז עומדים פה אנשים עם אנשי חיזבאללה ממולם, וצהל לאט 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 מפסיק את הנוכחות של אזרחים במקום הזה. ב-2006 מה קורה לנו? מלחמת לבנון השנייה. ואחרי מלחמת לבנון השנייה, אחרי המלחמה הקשה, המצב פה דווקא הולך יותר ומתאזן.
כי מי שישב פה בצד השני כבר לא יהיה אנשי חיזבאללה, אלא מי? האום, אנשי יוניפיל ובעצם הקו הכחול. רואים את המגדל. אנחנו רואים את המגדל פה, אבל מהגג אנחנו נראה אותו הרבה יותר יפה, ואנחנו נדבר עליו. ואז מה שבעצם עושים, שוב, הגבול מתלבטים, כי הלבנונים לא קוראים למקום הזה קבר רבשי, הם קוראים למקום הזה שייח' עובד. ובמלחמת העצמאות, נדבר על זה גם למעלה, יש פה קרבות על משלטי שייח' עובד ששולטים על מנרה ועל כביש הצפון ועל הכביש של מטולה, ובסוף גם על כביש 90 שעובר למטה, כבר לא כביש 90 אז, אבל עובר למטה בעמק. ולכן בסוף מלחמת לבנון השנייה יש הרבה דיונים. חיזבאללה אומרים, אני אומר חיזבאללה בכוונה, כי נכון שזה ממשלת לבנון, אנחנו יודעים מי שולט בשטח פה בפועל. חיזבאללה אומרים, זה שייח' עובד שלנו, זה לא רבשי שלכם. אנחנו אומרים, זה רבשי שלנו, לא שייח' עובד שלכם. מה הפתרון? חולקים. הגבול יעבור ממש על אמצע הקבר. אז לצורך העניין, מי ששאל אותי, כל החלק הזה של החלק שאנחנו רואים רטוב לידינו, זה שטח ישראלי. אבל אנחנו לא יכולים להגיע לשם, כי זה סוג של שטח, שטח צבאי סגור. עכשיו זה המקווה. זה המקווה. היום, באופן עקרוני, אין פה כניסה של קבוצות בכלל, גם של בודדים, אין כניסה בשנים האחרונות. יותר מזה, לפני חודש באנו לעשות פה הכנה, היינו במוצב, ולא אישרו לנו לרדת לאיפה שאנחנו נמצאים עכשיו. ולצורך העניין, מה שקרה בלילה על פי מקורות זרים יכל גם באותו רגע לגרור שאנחנו גם לא נהיה פה. אתם מבינים שאנחנו על גבול מאוד מאוד מתוח? הרבה פעמים אפשר... הגבול הבינלאומי, איפה הוא היה בפועל? הגבול הבינלאומי... על שנת 2000 החליטו לשים את זה פה, את הגבול. הגבול הבינלאומי עובר כיום על הקבר. זה מה שהיה אמור להיות ב... אף אחד לא יודע מה היה אמור להיות, זה תלוי את מי אתה שואל. אבל בפועל, עד 2000, עד 2000 הכל היה בשטחנו. לפני 82, איפה זה היה? לפני 82 הגבול פה היה דרדרלי, אנחנו לא... לא היה גדר מערכת, אתה אומר? היה דברים בקטנה, לא היה סימונים מאוד מאוד ברורים. ובכלליות, שוב, רציתי לעשות סקירה למעלה, אבל עד שנת 67, ואפילו טיפה אחרי, אנחנו סך הכל בסדר עם הלבנונים. חוץ ממלחמת העצמאות עד 67, אנחנו, הגדר הלבנונית היא גדר יחסית שקטה. אבל שנייה, אני משאיר את זה גם למעלה. לפעמים אפשר לראות פה מסתובבים, אמנם יש פה כוח של יוניפיל, ואמנם לפי ההסכמים לאנשי חיזבאללה אסור להתקרב לפה בכלל, אבל כמובן, אנשי חיזבאללה לא מגיעים, מי כן מגיע? רואה צאן. יעלי. עם מצלמות של 10,000 שקל. כי אנחנו יודעים שראיית צאן זה מקצוע מאוד מאוד רווחי. ומה שקורה, בעצם מגיעים רואי צאן, מעלים לפה, חיזבאללה מעלה לפה הרבה פעמים רחפנים, וזה משחקי כאלה, בעצם לקוחות פה בשטח אין יותר מדי מה לעשות מול זה. כמובן, מאוד ערניים, מדווחים למעלה, אבל זה כבר לא מה שנקרא ברמה המקומית. אם הוא חתם את התלמוד הבבלי, אז מה הוא עושה בארץ? אם הוא חתם את התלמוד הבבלי, מה הוא עושה בארץ? אנחנו יודעים על הרבה אמוראים ותנאים שרצו לעלות לארץ, שביקשו שיעלו את עצמותיהם. יוסף היה במצרים, מה הוא עושה בארץ? לא, זה משהו אחר, זה ממש בפירוש. תמיד הייתה שאיפה שלעלות להיקבר בארץ. הייתי אתמול בערב, דיברנו אתמול בערב על חצבאיה, למה יהודי חצבאיה הולכים להיקבר באבל בית מאחה, אבל אל סקי, אנחנו לא יודעים בדיוק איפה, למה הם נקברים שם. הרי אנחנו יודעים באירופה, מרוקו, מצרים, איפה אנשים נקברים? במקום שלהם. אבל כשאתה במרחק נגיעה מארץ ישראל, ובסוף גם בבל זה קצת מרחק נגיעה, ולמוראי בבל יש גם קשר מאוד הדוק עם ארץ ישראל, ואם זה זמין, קשה לך לפספס את ההזדמנות שיעלו את הגופה שלך לארץ. ולגבי מרדכי ואסתר שקבורים פה על כביש הצפון, זה... אז למה זה לא ניכנס? לא ניכנס לכל... היית ב... בואו, לא ניכנס לכל הזיהויים פה. מי שירצה, אני מסיים פה. מי שירצה דקה לצלם, להתפלל לכל אחד כאוות נפשו. דקה, רק לא, שוב, לא להתקרב לגדר. בעצם כל נגיעה פה בגדר, אמנם החיילים איתנו, אבל כל נגיעה בגדר מקפיצה התראה לחמל, ואז זה מתחיל סתם בלגן וכאב ראש.
הזכות הדקה שתיים לצלם, ואז אנחנו בעצם עוברים לתוך המוצב. בעצם על הקבר עצמו אין ציון, רק בכניסה כאילו יש את ה... כשאת אומרת ציון, מה את מתכוונת? זה הציון. השילוט וכל זה, זה לא ממש... היה פה, בעבר, היה פה על הקבר עצמו, היה משהו פה רבה שלי, ואנחנו רואים גם פה, יש פה לוחות שיש. הנה, גם בשער הזה, על השער. הנה, וגם שם, וזהו, אז רואים גם את השער שם. למירל ועלמד ואומרו אמן, ישראל ועל רבנן ותלמידו וכל תלמידי תלמידו וכל מיני דווקים ואומרו את הדיבו את רק להשתדם בדיוכו את הרבותיו גם אם יכול שתאמר רבה חינה וחיתה וחמי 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 זורף וחוף וגנן קדם ולאום דיבי שנאה והרב ואומרו אמן יש להם הרבה נשמה וחמתים עלינו וכל ישראל ואומרו אמן ושלום למרומה וברחמה וזה שלום עלינו וכל ישראל ואומרו אמן מתן מבינים אותנו למוצב? מפור? תודה רבה, אנחנו אחרי מתן. וציפורן, נמצא איתנו ראי, החייל שמלווה אותנו, תכף גם ניתן לו קצת הבמה, יעשה לנו פה תצפית, אבל שנייה לפני כן, קצת סדר. יש פה מישהו, אפשר להרים ידיים, מישהו פה לחם במלחמת לבנון הראשונה? כן, נתן לך. יפה. מישהו במלחמת לבנון הראשונה ישב במוצב ציפורן? אף אחד? אוקיי. מי שראה אתמול את ההרצאה, הייתה שקופית בסוף. ובשקופית בסוף מה ראינו? פיצוץ של מוצב ציפורן. אבל רגע, אנחנו במוצב ציפורן. אבל ליד מלחמת לב, עד סוף, עד בעצם שנת 2000, מוצב ציפורן יושב פה. בבסיס שנמצא פה היום נמצא מוצב ציפורן. פה לא נמצא מוצב ציפורן. וכשיוצאים מלבנון בשנת 2000, במסגרת הערכות צה"ל, ובעצם במסגרת הערכות צה"ל ליציאה, מפוצצים הרבה מוצבים, גם את מוצב בית לאט וכו', שבין השאר מפוצצים את מוצב ציפורן שנמצא רק במרחק 50 מטר מהגבול, בשביל לא לתת, ממש איפה שהבסיס שלו, בשביל לא לתת לחיזבאללה, בעצם מקומות מוכנים. וממש פה מתחתנו עכשיו אין מוצב ציפורן, מה יש? יש פה מוצב של האום, של יוניפיל, שבעצם אחראי לשמור על הסדר בגבול בין ישראל ולבנון. בעגה המקומית החיילים פה קוראים למקום הסושייה, בגלל כל מיני דמיון מפותח של החביות שם שנראות כמו סושי. עכשיו סתם, אחד מהדברים המעניינים, אתם יודעים, לא קשור לסיפור. אני נמצא פה לפני חודש, חוזר הביתה ומתחיל לעבוד על התמונות שצילמתי, ופתאום בתמונה שאני מצלם אני רואה צלב קרס במוצב יוניפיל. אמרתי, רק רגע, הם בכל זאת ניטרלים. הרבה פעמים גם יוניפיל זה לא כמו, אנחנו, כל מי שזוכר את תחילת שנות ה-2000, ובכלל יוניפיל היה מושג מקולל, בכלל האום היה מושג מקולל. בשנים האחרונות היחסים בינינו לבינם נהיים יותר ויותר טובים. ומה עושה צלב קרס במוצב של יוניפיל? ואיפה אני רואה את הצלב קרס הזה? אז אלה שלפני, אלה שלידי יוכלו לראות, אני אראה עוד שנייה. אלה שמאחור, אל תחפשו עכשיו, אחרי שנצא תעשו לפה סיבוב. אבל אם תשימו לב, יש שם סלע אפור וכחול. מאחורי הסלע הזה יש גגון צהוב. ומי שראה מלמעלה, הגגון הצהוב הזה נראה כמו מקדש קטן. כי הכוח של יוניפיל שיושב פה עכשיו זה כוח אודי. וליד, מעל המקדש הקטן הזה, יש כתב בסנסקריט, השפה של ההודים. ואנחנו יודעים שצלב קרס, הרבה לפני שהוא היה צלב קרס, היה ועדיין משתמשים בו בתור איזשהו סמל של שפע בתרבות האינדית, הסנסקריטית. אז זה לא מטעם אנטישמיות, אלא זה ממש... גם מגן דוד יש גם למוסלמים, וזה סתם אנקדוטה מעניינת.
אני שם לב שטיפה כאן. הדגל הוא דגל של נפאל, לא של הודו. נפאל, נפאל, סבבה. אני שם לב שטיפה כאן, אבל אני מתעלם מזה, כי זה הזדמנות ככה, זה הזדמנות להיות פה. הסיפור שלנו עם המקום הזה מתחיל בעת האחרונה, 1948, ב-22 באוקטובר. דיברתי קודם משלטי שייח' עובד, יושבים פה חיילי חי"ם, חיל משמר, שהם מגיעים מהיישובים פה מסביב. אבל יום אחד, ולא ביום אחד, מגיע אליהם צבא הצלה של קאוקטרי, עם הרבה אש מגיעים, ובסוף חבר'ה של חיל משמר, עם כל הכבוד, הם לא לוחמים במהות שלהם. זה יותר אזרחי, כמו משמר אזרחי. והחבר'ה האלה בורחים, משאירים את הנשקים, ומשלטי שייח' עובד נכבשים על ידי קאוקצ'י. המשמעות של זה, תסתובבו רגע את הראש שלכם, תראו איפה אנחנו עומדים, תראו מה קורה למטה, אתם מבינים מה המשמעות של זה. צה"ל יצא עם צה"ל, אנחנו כן בחיתוליו. ארבעה משוריינים יוצאים מנבי יושע במטרה, הם בעצם באים להגיד בשנייה שקאוקצ'י יראה משוריינים עושים את הדרך אליו, מה הוא יעשה? המשוריין הראשון עולה על מוקש, וברגע שהוא עולה על מוקש מתחילה מתקפת תופת, 14 הרוגים, ההתקפה נכשלת. מחליטים להוציא התקפה חדשה שנקראת מבצע יעל. ההתקפה הזאת תצא מחלצה, איפה זה חלצה? קריית שמונה למטה, יוצאת התקפה מחלצה, המטרה היא כזאת, לטפס את המעלה התלול מחלצה למוצב, לא מוצב ציפורי, למשלטי שייח' עובד, לעלות להגיע בתחילת הלילה בחושך ולעלות דוך מאזור מנרה לכיוון מוצב ציפורן. היציאה מתעכבת, השעה 4:40 לפנות בוקר במנרה, מתלבטים, מתלבטים, מתלבטים. עכשיו אתם מבינים שכל דקה של התלבטות היא כבר נהיית עוד יותר הרסנית. בחמש וחצי הכוח מחליט בפקודה לצאת, לכבוש את משלטי שייח' עובד. יוצאים למעלה, מגיעים באור יום, הכוח מותקל כמובן כי רואים אותו בצורה מאוד ברורה. ציפור, שייח' עובד פה, הם למטה, עוד 10 הרוגים נהדרים בשטח, המון פצועים. מבצע יעל לשחרור משלטי שייח' עובד ובעצם לשחרור מנרה נחשב. במשך 5 ימים מנרה מנותקת מכל מה שקורה פה מסביב. יש סיפורים שגם למנרה, גם לרמות נפתלי, מצליחים ומצליחים, מטוסים. אספקה, מנסים, התנ"ך של ביני, אוקיי, אתה יודע, מבריחים, מנסים להבריח חלק מהילדים, אבל יש נתק. עד מתי 26 באוקטובר יוצא מבצע לכיבוש כל הגליל העליון, קוראים לו מבצע? מה? מבצע חירה לשחרור הגליל העליון. צבא הצלה של קאוקג'י נדחק, הצבא שלנו, כוחותינו בעצם באותו זמן יושבים, נכנסים פנימה כמה קילומטרים לעומק השטח ותופסים רצועה רחבה. מ-48, מ-49 בעצם, לבנון חותמת ראשונה על הסכמי שביתת נשק עם ישראל. מ-49 ועד 67, לבנון גבול שקט, אין לנו בעיות איתם. ששת הימים, לבנון לא מצטרפת. מי ששמע אותי ברג'ר, דיברנו על זה שסוריה אומרת ללבנון, תקשיבו, תטו את מי הווזני שלא יגיעו לישראל. לבנון אומרת, לא, אני עם ישראל לא מתעסקת, ולכן מעניקה את הכפר רג'ר לסוריה. ואז מה שקורה, 67, כמה שנים יחסית של שקט, עד איזה שנה? 1970. מה שקורה לא פה, אלא איפה? בירדן, ספטמבר השחור, הירדנים מגרשים את המחבלים משטח ירדן, הם התיישבו בלבנון, ומאז מתחילות הצרות שלנו. מאז מתחילים להתבסס אש"ף בלבנון, המון קטיושות, פיגועים, בהמשך פתח-לנד. 1978, פיגוע כביש החוף, מחבלים מגיעים מלבנון ותופסים אוטובוס, ומתחילים כל הדרך, מתחילים לירות ברכבים שעוברים לידם, בסוף יורים גם בחלק מיושבי האוטובוס. 35 אנשים נרצחים בפיגוע הזה. צה"ל יוצא למבצע ליטני ומגיע עד הליטני. קשה קצת לראות אותו עכשיו, אני חושב, שנייה, תאפס אותי ליטני, את הפור. רואים עכשיו ממש בין ה... רואים קצת את הוואדי, רואים את העם משתפל, וממולו עולה מצוק מצד ימין. יש שם כתם אפור בלמעלה שלו,
מדינת ישראל מגיעה עד הליטני של מרגלות אבו פור, ובהמשך נסוגה משם. מי מחליף אותה? כמובן כוח בום 1982. תוך 10 ימים 1,200 קטיושות על קריית שמונה, 1,200 קטיושות בעשרה ימים, וניסיון התנגשות בשגריר ארגוב בבריטניה. צה"ל יוצא למבצע שלום הגליל. מבצע שלום הגליל, צה"ל מגיע, נכנס, מגיע עד ביירות שנמצאת צפונה בחוף, ולאורך כל הדרך לכיוון חוות, לכיוון חצביה, חוות שבא, חרמון. צה"ל יושב על כביש ביירות דמשק, הישג אדיר. אבל ככל שאנחנו מתקדמים, כמובן הסכמים, הפסקות אש, 1985, צה"ל נסוג לאן? לרצועת הביטחון. 1985 עד 2000, עימותים מתמידים בין צה"ל לחיזבאללה ברצועת הביטחון. צד"ל עוזר לצה"ל, 2000 צה"ל מקבל, בעצם אהוד ברק מקבל החלטה לסגת מלבנון. אני לא נכנס לכל לכל העניינים הלא טובים מזה, אני מדבר על אחד, אנשי צד"ל שהיו איתנו, מגלים בבוקר שצה"ל נסוג מלבנון. פתאום צה"ל נסוג מלבנון, אלפי אנשי צד"ל בורחים לכיוון הגבול בגדר הטובה ומגלים שהיא סגורה. חיזבאללה יורים עליהם, הם עם המשפחות שלהם, חיזבאללה יורים עליהם. יש תמונות, אפשר לראות סרטונים ביוטיוב, ירי של חיזבאללה, חיילי צה"ל מתכופפים, אנשי הצד"ל מתכופפים, וחיזבאללה יורה מהצד השני. מראה הזוי ומראה בעיקר כואב, כי זה אנשים שהיו ממש שותפים שלנו בלבנון, נלחמו כתף אל כתף. 2000 הנסיגה של צה"ל מלבנון, 2006 מלחמת לבנון השנייה, קורית המון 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 באזור הפנימי הזה של בינג'בל, מרון הרס, וגם באזור שלנו. תכף ניגע בסיפורים. ראי, אתה רוצה רגע לעשות לנו תצפית על הכפרים? בקול, תצעק אבל, תצעק. אתה לא יוצא צרוד, לא נקבע. עוד פעם, סכן עלינו. רואים ככה בין הרכסים, רואים תפר שיושב שם ממש בקו הגובה שלנו, שם ישר סקלו איפה האצבע של נביאי שלי, שם מולי, זה הכפר מרכבה, תכף נספר עליו משהו, ומגיע עד לשיפולים פה. מפה, מהכפר הקרוב אלינו פה, אחרי הסושיה, אחרי היוניפיל, יש לנו את הכפר חולה. מחולה אנחנו הולכים שמאלה, האזור שם נקרא מסג'בל. פה באזור, אני לא רואה אותו עכשיו, אבל עובר פה למרגלות הכפרים כביש מרכזי אחר שנקרא כביש בינג'בל מרג'יון. שני שמות שאנחנו מכירים, אנחנו עכשיו יותר בכיוון בינג'בל, עוד מעט נלך למרג'יון. סיפור על מרכבה, אני מניח שהשם ישר יקפוץ לכם. שמעתם על כוח בנייה? היי. בנייה ריין, השם יקום דמו, באותו זמן מלחמת לבנון השנייה, הוא בכלל נמצא בסיום קורס, והוא לפני שיבוץ, והוא אמור עוד רגע, סליחה, הוא יצא לרגילה. פעם ראשונה שבעצם הוא לקח, הוא סרן באותו זמן, פעם ראשונה שהוא לוקח חופש יזום מהצבא. ובנייה ריין בחופש שלו קולט שבמדינת ישראל פורצת מלחמה, חוזר, לוקח את המדים, מתייצב אצל מח"ט 401, אצל מג"ד 401, סליחה, ואומר לו, מח"ט 401, אומר לו, תשבץ אותי. אומר לו, לא, עזוב, אין לך שיבוץ, תחזור הביתה. אומר לו, תשבץ אותי, אבל אין לך שיבוץ. אומר לו, בנייה ריין, אם החבר'ה בצפון לא יכולים לחזור לבתים שלהם, גם אני לא יכול לחזור לבית שלי. אנשים עקשנים מקבלים תפקידים בהיסטוריה, ובנייה ריין מקבל שני טנקים ועוד כנראה איזשהו כלי הנדסי שמצטפטים אליו, הופכים להיות כוח בנייה, אין להם אפילו שם רשמי, כי הוא בכלל לא כוח אורגני של הסיפור הזה. מקבל את השם כוח בנייה והם הופכים להיות כוח חילוץ. עשרות פעמים הם עושים הלוך ושוב לתוך לבנון תחת אש. אחד הסיפורים, סתם כדוגמה, באחד המקרים, אני חושב באזור הכפר חולה, נתקעת פומה. פומה זה איזשהו רכב משוריין, נגמ"ש משוריין, נתקע של הנדסה, אני חושב, נתקע פומה, ובנייה ריין נקרא לחלץ אותם, ומתארים כל מי שמסביבו שאין אצלו את השלב של לעצור רגע, בטוח לא בטוח, אבל יש את השלב, רק מישהו שם צריך. בנייה ריין יוצא עם הכוח שלו ומנסה, מחבר את הכבלים לפומה, מתחיל לצאת, הכבלים נקרעים, שוב עושה תהליך עם עוד כבלים, וה...
הכבלים נקראים, מעלה את כל שמונת החבר'ה של הפומה לטנק שלו, 12 אנשים בטנק די צפוף, ובשנייה שהחבר'ה עולים אליו לטנק, הפומה חוטפת טיל נונטט. ממש הציל אותם ברגע האחרון, חוזר פנימה. הפעם האחרונה תהיה באזור הכפר מרכבה, נכנס לעוד חילוץ, ושם הוא יחטוף טיל נונטט ונהרג אחרי עשרות אנשים שהוא הציל להם את החיים. אני רוצה רגע, אחד הדברים שהם מוצאים בארנק של תנאיה ריין, בעיניי מאוד מיוחד, מוצאים שם איזושהי תפילה שהוא מצטט, אני חושב מרבי נחמן, אבל בעיניי זה מדהים, כי מדהים לראות את השילוב הזה בין האיש מלחמה מצד אחד, כי כשצריך מלחמים, לבין השאיפות תמיד. ומה שכתוב שם זה ככה, שנייה. יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתבטל מלחמות ושפיכות דמים מן העולם, ותמשיך שלום גדול ונפלא בעולם, ולא יישאו עוד גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, רק יכירו וידעו כל יושבי תבל האמת לאמיתו, אשר לא באנו לזה העולם בשביל ריב ומחלוקת חס ושלום, לא בשביל שנאה וקנאה וקיטור ושפיכות דמים חס ושלום, רק באנו כדי להכיר ולדעת אותך יתברך. מדהים בעיניי, שוב, המקום הזה של מצד אחד אתה נלחם בצורה הכי חזקה כשאתה צריך, מצד שני יש את השאיפות שלך. ואני אומר תמיד שבסוף כשאנחנו מדברים על נופלים, הגוף הולך, אין מה לעשות, הגוף הולך בגיל 90 או 120, ולצערנו שיש כאלה שזה הולך בגיל 22 או 27 כמו במקרה הזה. ומה שאני אומר, בסוף הגוף הולך, אבל מה שבעיניי היכולת שלנו מעבר לספר את הסיפור זה להמשיך את הרוח, כי בסוף זה מה שנשאר לנו לעשות, לקחת, להעביר מי הייתה הדמות הזאת, להמשיך את הרוח. ואני אומר, יש פה שני צדדים, מצד אחד יש פה הכרת הטוב כלפי מי שנהרג פה בשביל שאנחנו נוכל לעמוד היום פה בבטחה, ומצד שני בעיניי זה גם הופך אותנו לאנשים יותר טובים, כשאתה מתעסק באנשים כאלה גדולים ואתה שומע את השאיפות שלהם, בעיניי זה מדהים. זהו, ראי, אתה רוצה רגע לתת לנו בכמה משפטים על מה האווירה שלכם פה היום, עם מה אתם מתמודדים? חכה, הסתכל אלינו אבל. אנחנו מתמודדים בטאקלט עם שגרה יומיומית, אנחנו מפוגשים הרבה את הנקרא את המשפלונים במיוחד, באים על אזרחים, באים על אזרחים, גם על אזרחים, כדי ליצור איזה תפוצה כזו שמתגרות בנו בזה. אבל בטאקלט אנחנו לא מפוגשים בזה, זה שגרת יומיומית. אנחנו, את האמת, גם יודעים איפה כל פעם את זה.